מצוין. שמי דוקטור גלית שאול, אני מנכ"לית מרכז רקמן לקידום מעמד האישה באוניברסיטת בר אילן. אנחנו מרכז משפטי, חברתי, אוניברסיטאי שעוסק בקידום זכויות נשים, ואנחנו מאוד שמחות לענות לשידור היום, ביום המיוחד הזה. בהחלט יום מיוחד, עצום, מועצם, מעצים נשים. כל אחת כאן היא באמת משכמה ומעלה וראויה להיות מודל לחיקוי, ואני מבינה שגם את מנכ"לית, מה זה המרכז ריקמן הזה? יש פה באמת גם כן מישהי שהרימה כאן גוף מעל גיל 55 שאין לה, אין מה לעשות בגיל הזה, ומתוך זה הם הקמת מטה בכל הארץ, שהוא קשור באמת ליוזמה, לנשים, זה יכול להיות מה, הרצאות וכאלה, כדי שמה? אני אענה, תודה. קודם כל באמת הגוף הזה הוא גוף חי ופועם של נשים מעל 50, שבו נמצאות הרבה מאוד נשים שנפלטו ממעגלי העבודה כאלה, גם בגלל פרישה וגם מכל מיני סיבות אחרות, ומוצאות עצמם ללא כלום, ללא שום עיסוק כזה. אז את כן מתחברת למה שדוקטור גלית אומרת? בהחלט. אני מאוד חושבת שיש צורך גדול היום למצוא מרחבים, מרכזים, שאליהם נשים יוכלו להגיע בגיל הזה, ולקבל איזשהו מענה למרחב החדש שנוצר בחייהן, שזה מרחב של זמן, שזה מרחב של פניות מחשבתית, של ניסיון חיים, ועניין של זמן שבאמת חלקן הגדול ברווחה כלכלית יכולות להרשות לעצמם, ליצור לעצמם זמן חדש בחיים, לא כולן. גלית, האם אפשר בכנסת לחוקק מן, או לקדם את מה שאפי פדידה באמת יוצר? ואז לקדם זכויות של נשים, כדי שלא ייווצר מצב כזה שאין תעסוקה, לא ייווצר מצב כזה שאין לה מה לעשות כבר בגיל 40, ובגיל 50 בכלל יהיה איזשהו סבתא זקנה שאין מה לעשות איתה. מה ניתן לעשות עם הקדמה הזאת שפולטת את הנשים ממעגל העבודה? לא תעסוקה, אבל יכולה או לא יכולה לצאת לחופשי כשהיא
מרגישה שהיא לא רוצה להמשיך את מערכת החיים שהיא חיה בה, ולכן ההתמקדות שלנו היא דווקא בנושאים האלו. אני כן רואה את החיבור המאוד גדול לעולם התעסוקה, מכיוון שאני חושבת שנשים רבות מבטרות על העובדה שהן יכולות לצאת לחופשי, או שהן צריכות לדרוש את החיים הטובים והרגועים, ללא בעל שלפעמים גם אלים ולפעמים פוגע בהן, כי אין להן עצמאות כלכלית, וזה קושי מאוד גדול. כשאישה לא יכולה לעמוד על רגליה, ופעמים רבות נדרשת לממן את ילדיה לבד בעצמה, כי כידוע שליש מהדברים לא משלמים מזונות, כך שהעצה שלי לעניין עצמאות כלכלית היא נכונה, היא נכונה לילדות. אני גם לביתי בת 14 עץ למצוא משרה שתפרנס אותה ותגלגל אותה, ובהחלט גם נשים צעירות ונשים מבוגרות יותר, ובהחלט לנשים מעל גיל 55. אני חושבת שזה נכון לכל הגילאים, ובהחלט חושבת שיש פרטנריות טובות דווקא בתחום של דיני עבודה היום בכנסת. חברות כנסת רבות מקדמות את הנושא של שוויון בתחום העבודה. אני אפשר לקחת לדוגמה רק את הנושא של הקואליציה שהוקמה לעניין הפנסיה. אחד הדברים המאוד מאוד פשוטים, הם מאוד מאוד נראים לעין, הם פשוטים, ולמה לא נעריך את גיל הפנסיה של נשים וגברים לאותו גיל? אבל בסך הכל אנחנו מדברות על שוויון. בעוד שבפועל שאנחנו מגלים שהמחקרים מדברים על זה שנשים כבר בגיל 55 נפלטות משוק העבודה, בדרך כלל שלא מדובר בנשים שהן חלק מהמגזר הציבורי או שעובדות בחינוך, ואז הן נשארות עד הסוף, עד הגיל האמיתי, כן? והמשמעות האמיתית היא להשאיר נשים עוד כמה שנים ללא קצבאות שמגיעות להם עם גיל הפרישה, כלומר לא לקבל אותם בגיל 62, אלא לקבל בגיל 67. זאת אומרת שאם אנחנו רוצים לדבר על שוויון, אנחנו רוצים לדבר על שוויון נאותי, שבאמת לא יפגע בנשים, ונוכל בשורה התחתונה לסייע דווקא בנשים האלו להצליח. אני אישית מאמינה מאוד גדולה דווקא בעבודה בגיל היותר מתקדם. אנחנו כולנו נטולות ילדים צעירים, שיש יותר זמן וכוח ואפשרות לעבוד שעות מאוד ארוכות. הלוואי וזה היה הפוך, אפשר לעבוד קריירה כל כך ארוכה ועמוסה דווקא כשאנחנו בגילים יותר מתקדמים, וליהנות מהאימהות כמו שהיינו רוצות כמה שיותר עם הילדים הקטנים שלנו בבית כשאנחנו צעירות. אוקיי. אפי רוצה לשאול שאלה. רציתי לשאול אותך, איך אתן נערכות עכשיו לשינוי המשמעותי של החוק בענייני משפחה, בעניין של הגישור, איך את רואה את השינוי הזה של... טוב, נתחיל בזה שיש פה שינוי משמעותי. בראשית הדרך, מנכ"ל רקמן תמך בחוק הזה, אחת הסיבות שאנחנו... הפסדנו את התמיכה שלנו בו, אנחנו כיום מקבלות אותו כי זה החוק, אבל כי פשוט הבנו שהוא לא יכול לעזור בנושא של מרות סמכויות. אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה, אבל אני בהחלט חושבת שיש לנו הערכה רבה לעובדה שהמחוקק הישראלי בחר להכניס את הנושא של אישור והליכים אלטרנטיביים כחלק בלתי נפרד מהמערכת של מהמשפחה בישראל, וחלק בלתי נפרד מההליכים. אני חוששת, ולהערכה הזאת שותפים ארגוני נשים רבים, שבמאבק הזה יקרו כמה דברים. בהליך הזה, קודם כל נשים, ניתן יהיה יותר בקלות לתפוס סמכות בבתי דין רבניים, כשגבר יגיע, ואם בעבר הוא היה צריך להוכיח כנות וכרחה, ועוד דברים מהסוג הזה, מבחנים שהפסיקה יצרה היום באמצעות אמירה קטנה, אני רוצה לייצר הליך אלטרנטיבי בבית הדין הרבני, יוכל לתפוס סמכות כרצונו, וזה מעורר חשש גדול אצלנו. יותר מזה, אני יכולה להגיד שלפי מחקרים בהליכים גישוריים, כשיש פערים בין הצדדים, הצד החלש בדרך כלל, הצד שנכנס להליך של הגישור במצב של נחיתות מבחינת יחסי הכוח, בדרך כלל מפסיד, ופעמים רבות זו האישה. מפסיד לא במובן שזכויותיו לא נשמעות, אלא במובן שהמגשרים בדרך כלל אמונים על ניטרליות ואובייקטיביות, וכשצריך לעמוד על נקודת האמצע, בדרך כלל נקודת האמצע בצד החלש יש פה סוג של הפסד, כן?
ואם זו האישה, אנחנו מאוד בחשש מסתכלות ודואגות לזה. מרכז רקמן מקדם דווקא שיטה אלטרנטיבית שאם היא תצליח להיכנס למערכה והיא נכנסה בתקנות, אבל אם היא תצליח להיות כלל, היא יכולה להביא לטבע, זו שיטה שנקראת גירושין בשיתוף פעולה, ששם בנוסף על המגשר יש לשני הצדדים עורכי דין. כלומר, כל אחד מהצדדים יכול להגיע עם עורך דין לתוך החדר, שישמיע את קולו. ובעיקר במצבים שיש במערכת היחסים הזוגית, אלימות או פערים מאוד גדולים בין הצדדים, מה שאנחנו קוראים high conflict, בשפה אולי יותר טיפולית, דווקא במקרים כאלו יש סיכוי רב יותר לעזור לבני הזוג, כיוון שעורך הדין יכול להשמיע את הקול של הצד החלש יותר. והוא יהיה נוכח בחדר ויוכל לעזור לצד החלש יותר במשוואה הזו, וזה יכול להיות גם הגבר, אבל לצערנו הרב במרבית הפעמים זו האישה, בעיקר כשמדובר בגבר שמשתכר שכר מאוד גבוה מול אישה שלא משתכרת, משתכרת שכר מאוד נמוך, והתחושה היא למה שאני אתן, כן? דווקא אז אנחנו צריכים את המערכת ככה המגוננת בתוך ההליך של הגישור, כי כששני בני הזוג נמצאים לבד עם המגשר, לא תמיד הקול של הצד החלש יותר נשמע. אוקיי. אנחנו בהחלט מברכות על היוזמה והרצון המאוד עז לקדם את הדברים בהליכים אלטרנטיביים. עם החששות הלא פשוטים האלו, גם להרחבת מרוץ הסמכויות וגם לפגיעה בצד שנכנס לתוך החדר כשהם הפער ביחסי הכוחות גדול איתם. אוקיי, אנחנו נאמר לך, דוקטור גלית שאול, תודה רבה שעלית. תודה לכם, שיהיה לכם יום מעניין. יום נפלא, גם לך.